אז הפרק בעצם מציע פרשנות, פרשנות מוצעת, למה? לזה שהאינפלציה בישראל היא נמוכה בהשוואה בינלאומית. במהלך העשור האחרון, לפני הקורונה, האינפלציה בישראל הייתה נמוכה קודם כל אבסולוטית, אבל גם בהשוואה לאינפלציה באירופה, בארצות הברית, ובמהלך הקורונה ובעקבות הקורונה, כשאנחנו רואים עלייה בסביבת האינפלציה בכל העולם וגם בישראל, עדיין בהשוואה בינלאומית, האינפלציה בישראל נמוכה. עכשיו, אם ביחס לחול האינפלציה נמוכה, זה מוביל אותנו לחיפוש אחרי הסברים מקומיים, ייחודיים למשק הישראלי. מועמד טבעי זה כמובן האיסוף המתמשך בשער חליפין, שזה הסבר מאוד מקובל, והוא הסבר גם לגיטימי, רק שמבחינה כמותית רואים שהוא בעצם הסבר חלקי. ולכן אנחנו מחפשים הסברים נוספים, בעלי אופי מתמשך, ולכן אולי שקשורים לתהליכים מבניים. ואכן, הפרק מציע הסברים מהסוג הזה שבאים לידי ביטוי גם בהתפתחויות בתחום של מאזן התשלומים, גם של שוק העבודה, גם בתחומים אחרים. התפתחויות בעלות אופי מבני ומתמשך שקשורות זו לזו, והן בין היתר משתקפות גם במגמות של מחירים יחסיים, כמו שכר ריאלי, שער חליפין ריאלי וריבית ריאלי, מחירים יחסיים, מחירים ריאליים, כן? עכשיו, בגלל האופי של המרכיבים של אותם מחירים יחסיים, המגמות שלהם בסופו של דבר משתקפות באינפלציה נמוכה. זו התזה או הצעת הפרשנות של הפרק לאינפלציה שבישראל היא נמוכה בהשוואה לעולם. אוקיי, אז איסוף, קודם כל משפיע על האינפלציה דרך הערוץ המוכר מקובל של איסוף מוריד את מחירי המוצרים המיובאים, ומוצרים מיובאים הם חלק מסל הצריכה, ולכן איסוף בדרך הזאת מוריד את האינפלציה. אבל מעבר לזה, יש לנו גם השפעה של האיסוף על מחירים של מוצרים ושירותים בלתי סחירים, ובמיוחד של איסוף צפוי. אולי נוח להסביר את זה באמצעות דוגמאות. דוגמה אחת, שכר דירה. בוא נניח שאני את הצריכה שלי, שכוללת בין השאר צריכה של מוצרים מיובאים, בוא נניח שאני מממן אותה באמצעות דירות שאני מזכיר. ושכר הדירה זה מקור ההכנסה שלי. אם יש איסוף עכשיו או איסוף צפוי, אז מחירי, חלק מהמוצרים שאני רוכש והטיסות שלי לחול, לדוגמה, חלקם או מוזל או צפוי להיות מוזל, וזה מוריד לחץ משכר הדירה שאני דורש מדיירים. ושוב, שכר דירה זה דוגמה לשירות, לתשלום עבור שירות שהוא בלתי שכיר. אז יש לנו פה דוגמה לאיסוף עכשווי או עתידי שמשפיע על מחיר של שירות בלתי שכיר. כמובן, את אותו הסבר, אותו רציונל אפשר לייחס לשכר עבודה בענפים של מוצרים ושירותים בלתי שכירים. פחות לחץ לשכר עבודה בענפים האלה, זה פחות לחץ על המחירים באותם סקטורים. ושוב, דוגמה נוספת להשפעה של איסוף, אפילו צפוי בעתיד, על מחירים של מוצרים ושירותים בלתי שכירים כבר היום.